סבא יהודה מנסה לישון צהריים. סבא יהודה מנסה לישון צהריים. נה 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 נה. סבא, סבא! סוני, מה קורה ברפת? חסד. סבא, קח אותי לאחלה קרח במצולה. בשמחה חמוד. בוא, קדימה, עלה על הגב. אצא לי לטייל על זאת עמק יזרעאל במקלי ובתרמילי. תודה רבה. סבא יהודה מנסה שוב לישון צהריים. טה נה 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 טני נה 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 נה. סבא, סבא! שימי, בוא, לא רוצה... סבא, סבא! מנשה, יעקבי. שלום חמודה, מה את רוצה? תדליק לי את האייפון. בשמחה חמודה. תודה רבה. תודה רבה. סבא יהודה מנסה לישון צהריים. טה נה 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 נה. סבא, סבא! סבא, סבא! סבא, סבא! שכחתי מה אני צריך פוקס. נו. סבא! איך בלדו? טוב, מסטר פוקס? שלום חמודה, מה את רוצה? תעשה לי סיבוב טרקטור. בכיף, בואי, תעלי. תעלי על הטרקטור, שבי פה מקדימה. אצא לי לטייל על זאת עמק יזרעאל בתגלי ובתרמילי. להתראות. סבא יהודה מנסה לישון צהריים. נה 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 נה. סבתא, לאן נוסעים? סבתא. חמוד, מה אתה רוצה? תראי לי סקר. בשמחה, אתה רוצה שוקו? הנה, בבקשה. רגע, אני גם רוצה. בבקשה, חמוד. תודה רבה. תודה רבה. סבא יהודה מנסה לישון צהריים. סבא, תעשה לי אופה רייטה. חמוד, בבקשה. הופה רייטה, ונפלת שרייטה, עינה גדודו, ונפלת גודו. שרה. שרה!